וערב טוב, צופות וצופים. וערב טוב, לימור סממיין דרש. ערב טוב, אראל, מה שלומך? טוב, יום דרמטי היה היום. אכן, היה יום דרמטי, גם שמעתי אותך בבוקר ככה בקול נוגה ובאיזושהי תחושת כאב. הקראתי את היום הרת עולם. עמוקה, כן, התחושה הזאת של הכפיות טובה שמלווה את כולנו ביום הזה, אבל אני הרגשתי קצת שונה הפעם, לעומת דווקא יום פתיחת המשפט, ואיזה משפט שמלווה אותי ומהדהד במוחי, שאני חוזרת ואומרת אותו, שאלמלא נתניהו היה נלחם על הצדק, באמת, עד הסוף, לא היינו רואים כמה אי צדק יש כאן. יש בזה משהו שהוא בכל זאת הוא חשף את כל מה שראינו בחודשים ובשנה האחרונה, ופתאום אתה מרגיש שאתה לא לבד, פתאום העם רואה את זה, האנשים מאמינים, אף אחד לא חושב שאתה ממציא דברים בבדיות, ואתה לא מאמין לזה ואתה לא מאמין לזה, פתאום יש תחושה שנתניהו בוודאי לא צועד לבד, אבל הימין כולו רואה ומבין, וזה קצת נותן תחושה של... זה מעבר לזה, אני חושב שהפגיעות בזכויות אדם צריכות להדאיג לא רק מימין, נכון. ולא רק מהמרכז, ובעיקר מפליא אותי שהשמאל, שתמיד מדבר על זכויות אדם, לא מבין את המשמעות של מה שנחשף בתיקים הללו. נכון. אני הזכרתי את המשל הגדול של הרמן מלואל, מובי דיק, זה בדיוק הדבר. אתם הולכים אחרי הלוויתן הכי גדול בים, ובעיוורון מוחלט, במין אובססיה, באובססיה כזו, סופו של דבר שאתם יכולים לשקוע במצולות. אבל אותי, אני לא במצב רוח חיובי לחלוטין, למרות שגם אני מקבל את מה שאת אומרת. הרבה דברים שהתחלנו לפני 4 שנים, למר, הבשילו היום לכדי הבנה של ציבורים גדולים. אבל אני קראתי היום מאמר של הפרשן הפוליטי, מר אמנון אתרוג אברמוביץ', במאקו, ב-N12, של חדשות 12, הוא הפרשן של חדשות 12. אז אחרי שהוא הסביר למה מנדלבליט בכלל היה צריך להגיש כתב אישום לנתניהו בנושא הצוללות והצוללות המצריות, שזה שוב, הבל ורות רוח, עלילת דם מהמתואבות שיש, גם בלי שום נימוק ובלי שום תיקוף, אברמוביץ' אומר, סופו של דבר הוא כותב לבני גנץ סוג של נאום. וככה הוא כותב, שימו לב, צופות וצופים. אמנון אברמוביץ', את דבריו הוא היה מסיים כך, הוא מתכוון לבני גנץ. ביבי זו מלחמת יום כיפור, ואתה גולדה מאיר. גולדה חשבה לשלוח יד בנפשה, אתה שולח יד בנפשה של מדינת ישראל. כמובן שההמשך לא קשור בטקסט, אבל הוא לא, אז אולי נתקן את זה ונראה עוד פעם את הדברים. מה שבעצם אברמוביץ' אומר... הוא אומר, ולא גנץ אומר. ולא גנץ. הוא אומר בעצם, נתניהו, אתה היית צריך להתאבד. עכשיו, אני זוכר שאמנון דנקנר, זיכרונו לברכה, אחרי שאהוד אולמרט זוכה במשפט, הציע לפרקליט המדינה לדור להתאבד. מה שאמנון אברמוביץ' עשה פה, אני לא יודע את המשחקים שלו הלשוניים, הם אף פעם לא הצחיקו אותי, הם אף פעם לא היו שנונים בעיניי, הם היו מגוחכים בעיניי, חלק מאותה ישראל לשונה. פשוט חרפה, חרפה, ביזיון, שפרשן משפטי כותב דברים כאלה, לראש ממשלה שנאבק על חירותו, אומר אני חף מפשע, אין זכות חפות במדינת ישראל, אין זכות חפות בערוצי הנדסת התודעה של 12 ו-13. יש השם, עוד לא התחיל המשפט. אבל אראל, זה יותר מזה. הם רוצים שנתניהו יהיה בגין. לא גולדה, בגין. בגין. והוא מוכיח פעם אחר פעם שהוא חזק. הרבה יותר מבגין. עשרות מונים מכל מנהיג שהיה פה אי פעם. הוא יותר כמו דוד רזיאל וז'בוטינסקי. וזה מה שאוכל להם את הלב. בואו נתחיל. הערב בסיפור המרכזי, מחדל האישורים במשפט ראש הממשלה. השופטים הודיעו, התאריך של שלב ההוכחות ייקבע רק לאחר ההחלטה בטענות נתניהו על אישור היועמ"ש לחקירה. סקר המנדטים של ערוץ 20, מי יורדת, מי עולה, והאם המצביעים יגיעו לקלפיות. מיד התוצאות המלאות. 30 שנה של הגינות, סיפורה של האישה שנדרשת לשלם מיליון שקלים לבעלה המתעלל ושלא תקבל גט. וגם, לאן נעלמה המשילות בנגב? בדואים גנבו ציוד מבסיס צבאי ללא הפרעה, החיילים נמנעו מתגובה. הסיפור המרכזי, מתחילים. שוב ערב טוב, צופות וצופים. ערב טוב, שוב, לך לימור. ערב טוב לעורך דין יוסי פוקס, פרשננו המשפטי. בואו נראה כתבה שמסכמת את היום הזה בבית המשפט.
כך נראו הבוקר הרחובות הסמוכים לבית המשפט המחוזי בירושלים, זמן קצר לפני תחילת הדיון, עם חידוש משפטו של ראש הממשלה בנימין נתניהו. כוחות גדולים של משטרה הקיפו את מתחם בית המשפט, מסוק חג באוויר, וכל הרחובות הסמוכים נחסמו לתנועה. סמוך לבית המשפט התכנסו פעילי השמאל, לאירוע אליו התכוננו חודשים ארוכים. רבים המפגינים ללא מסכות. מנגד, תומכיו הרבים של ראש הממשלה לא הגיעו ונענו לקריאתו אמש. אנחנו בזמן של מוטציה מתפשטת בעולם, גם בארץ. ולכן למען בריאותכם, אני מבקש מכם, אל תגיעו מחר. שלומי וקנין, תומך נילב של ראש הממשלה מזה שנים ארוכות, בחר בכל זאת להגיע במין מיצג יחיד. לא נשאר לבד, אני איתו פה, יש עוד 1.5 מיליון אנשים איתו, אנחנו נבוא לקלפי ושוב פעם נמליך אותו כראש ממשלת ישראל על הפעם בחמתם של האנרכיסטים. אני מאז ומתמיד, כשאבא שלי היה אומר לי, לא הייתי אומר כן. גם היום באתי, היה כואב לי להישאר עכשיו בסלון ולראות ראש ממשלה שלי, שאני כל כך מעריץ ואוהב, וגם כחבר, שאני אשב בסלון ואשתה נס קפה והוא ייכנס לבית משפט במצב לא נעים. בינתיים בתוך בית המשפט החל היום רשמית הקרב המשפטי. ראש הממשלה, כמו גם שאול אלוביץ' ומול ידיעות אחרונות נוני מוזס, כפרו באשמה, ועיקר הדיון עסק בנושא מתן אישורים על ידי היועץ המשפטי לממשלה לפתיחה בחקירה, כפי שדורש החוק. בית המשפט, איך נאמר, לא עשה חיים קלים לטובות ליאת בנרי ויהודי תירוש. בנרי טענה, היועץ המשפטי לממשלה אישר את החקירות, אין דרישה להסכמה בכתב שלו על החקירות. הדברים נרשמו בתוך פרוטוקולים בתרשמות פרטיות. ראש הרכב השופטת פרידמן פלדמן לא השתכנעה והגיבה, האישור בתיק 4000 ניתן הרבה אחרי שהחקירה החלה. הטענה היא שאמרתם שהוא יכול לתת אישור בעל פה, אבל אנחנו מסתכלים על הפרוטוקולים ולא רואים אישור. הפינג פונג בסוגיית האישורים נמשך, למרות טיעוניה של בן ארי על פיהם היועץ המשפטי לממשלה אמר שהעניק אישורים בפיו, ומדובר באמירה מספקת, השופטים התקשו למצוא הסבר מניח את הדעת מדוע אין תיעוד מסודר של אישור לפתיחה בחקירה. השופט פרה מתיח בתביעה. אם במזכר היועץ מפנה לפרוטוקולים והתיעוד לא משקף את מה שהוא אומר כמו שניתן, מה המשמעות של האמירה? לבסוף נאלצה גם ליאת בן ארי להודות, אולי נכון היה שהאישורים לפתוח בחקירות תיקי 1000 ו-4000 היו ניתנים בצורה אחרת. פרט לסגת מתן האישורים, ביקשו הפרקליטים דחייה בפתיחת שלב ההוכחות, בקשה שלא נראה שתתקבל במלואה. אתה מהערוץ של הפשיסטים! אך היה מי שבכל זאת נאות להתראיין. קראתי כתב האישום, הבן אדם כמוני צריך ללכת לפני השופטים, להצדיק או לא להצדיק, ולשחק לפי כללי המשחק, זה הכל. זה מה שהוא עושה. זה מה שהוא לא עושה. אבל עכשיו, בלית ברירה ובגללנו, הוא יעשה. אז אתה אומר שכל המשפט הזה זה תולדה בעצם של הלחץ שלכם? מי שנכנע לנו זה מנדלבליט, שהוא ניסה לנגב, ובסוף לא הצליח. מה יקרה במידה ונתניהו יזוכה? אתה תקבל את התוצאה הזאת? אני אקרא את החולצה ושב שבעה. רגע מתוח נרשם כאשר אחד המפגינים בעד נתניהו נכנס לקהל מפגיני השמאל והחל לקרוא כנגד התיקים התפורים. השוטרים הרחיקו אותו מיד. גם עדינה בובליל מתומכיו של ראש הממשלה לא יכלה להישאר אדישה. ראש ממשלה כזה לא היה ולא יהיה בתולדות עם ישראל. בעזרת השם נחזק אותו שעד 120 שנה הוא ימשיך להנהיג אותנו. בעזרת השם ובישועתו כולנו נתפלל להצלחתו, וכל ההפגנה המטופשת שם, ואני לא אוהבת להשמיץ, היא רק בומרנג'. הם רק עושים לביבי יותר קולות. כדאי לכם, העיתונאים השמאלנים למיניהם, תגידו להם להתקפל. הם רק הורסים לעצמם. הוא יצא זכאי במשפט? הוא יצא זכאי! בעזרת השם. הדיון הסתיים ללא החלטה, והשופטים צפויים להכריע בנוגע להמשך התנהלות המשפט בקרוב. תם סבב א', אך המערכה הזו מחוץ ובתוך כותלי בית המשפט, תהיה עוד סוערת וארוכה. כמובן בז לאותם מפגינים, כמובן אותו מפגין שקרא לנו ערוץ של פשיסטים, זה בהחלט, זה האווירה מחוץ לבית המשפט, כמעט אמרתי בטעות, כן. בית המקדש, באולפן, תכף אנחנו נעבור, כבר אנחנו איתך יוסי, באולפן בתל אביב יחכו לנו, עוד מעט נדבר עם עורך דין יהודה שפר, לשעבר המשנה לפרקליט המדינה, ועם עורך דין פנינת ינאי, אבל קודם כל קצת למה שנקרא, לכרוניקה, כן, מה קרה כן, אולי, אבל, אולי נתחיל דווקא בגלל הדיווח של מוטי קסטל, שהיה לפני פרסום ההחלטה, רק נדווח שלפני כשעתיים, בית משפט המחוזי מפרסם את החלטתו הדיונית, נקרא לה, ולמעשה קובע שהליך ההוכחות לא יחל עד אשר תינתן החלטה בבקשת סנגורי נתניהו לבטל את האישומים
בשל היעדר אישורי יועץ משפטי לממשלה. זאת אומרת, קודם תהיה הכרעה כאן, רק אחרי זה ייקבע מועד להוכחות, זו החלטה הדיונית, וכן מועדים נוספים, וכן מועדים נוספים. יש לזה משמעות, נניח הם כן, נגיד הם יאשרו את יש לזה משמעות מבחינת הפרקליטים, יכולים לעתור לבגץ על ההחלטה הזו, יכולים. ולעצור בעצם את שלב ההוכחות? אז כן, התשובה היא שמה שההליך הדיוני שניתן לעשות, אם הבקשה תידחה באופן כן. מלא, אפשר להגיש עתירה לבגץ, שלא כמו בהליכים אזרחיים, אין פה בקשת רשות עירור וכו', זה הליך פלילי, כן ניתן להגיש עתירה לבגץ בייחוד, כשמדובר על נושא חוקתי, נזכיר... כן, חוק יסוד הממשלה. נזכיר שתנאי סף, זה קיים בשני חוקי יסוד, חוק יסוד הממשלה, חוק יסוד השפיטה, כדי לפתוח בחקירה פלילית נגד ראש ממשלה, או נגד שופט. ובעצם במשפט, עכשיו בוא נעבור, בוא נעשה את קיצור תולדות הטענות של הפרקליטות בנושא הזה, היום אנחנו עוסקים רק בנושא האישורים, בהתחלה הם אמרו שיש להם אישורים, נכון? ודאי, אמרו אין אישורים בכל התיקים, והכל יוגש וימסר, בסוף יתברר, פעם ראשונה ניסו להתחמק, שוב להתחמק, בסופו של דבר נאלצו. בית המשפט הכריח אותם. כאן אומר, נאלצו, בית המשפט חייב אותם. במענה, הם בעצם, אחרי שהם הגישו בהתחלה, בעצם מעין מזכר שאוגר את כל האמירות בדיעבד למפרע ובעל פה, זה לא הספיק. אז בית המשפט אמר להם, תגישו את האישורים בפורמט שיש לכם אותם. ואז הם הגישו למעשה פרוטוקולים, רובם מושחרים, פה ושם איזו מילה שלא מושחרת. וצריך לומר שהיום מודע התובעת בפה מלא, עורכת הדין ליאת בן-ארי, למעשה התובע הזה מנדלבליט, כן. אבל בעת כוחו, כן. מודע שהאישורים לא ניתנו כפי שהם היו צריכים לעשות, זה היה צריך לעשות אחרת, אבל מה הזמן הם אומרים עכשיו? אוקיי, זה לא היה, זה נכון, אנחנו אולי לא נתנו אישורים, אולי יש פה טענות לפישינג וכולי, אבל התיקים הם תיקים, אבל מה בית משפט יכריע? כשאנחנו יודעים, טוב, אנחנו תכף נדבר עם הפרקליט, אבל אנחנו יודעים שבחקירות אחרות של ראשי ממשלה ושל שופטים, בכל החקירות אחרות, ושל קאדים, חייבים אישור. לא רק שחייבים, אראל צריך לומר, עד היום תמיד ניתנו בכתב, אגב, בגזירת קל וחומר, שמחליטים של לא לחקור, תמיד נותנים החלטה מנומקת, בוודאי שמחליטים לחקור. עורך הדין, לדעתי, עורך הדין, אני שמעתי לא פעם ולא פעמיים, חוקרים ביחה וב-433, למשל ראש מפלג חקירה לשעבר, עורך דין מאיר ארנפלד אמר שהיה חוקר של ראש הממשלה, אולמרט קימדומני אמר, כל חקירה הגיעה עם מסמך חתום על ידי היועץ המשפטי לממשלה, לא פותחים חקירה בלי זה. במשפט אחד לפני זה רק נאמר מדוע, זה חייב להיות בכתב, כי זה חייב להיות מנומק. וחייבת לאפשר אותם להגיש עתירה לבגץ נגד הדבר הזה. עורך הדין שפר, עורך הדין שפר, לשעבר בכיר בפרקליטות המדינה, זה לא סיבוב ראשון שלנו על האישורים. היום הפרקליטות, ערב טוב, היום הפרקליטות מודה, לא היה לנו את כל האישורים, ובית המשפט בעצם הולך לדון בעניין הזה. זה מכה קלה בכנף, זה אירוע משמעותי מבחינת הפרקליטות. ורק עורך דין ספר, אני אוסיף לעניין הזה, כי אני זוכרת שבכל השבועות האחרונים חזרו ואמרו שאין כזה דבר, שיש אישורים, וכשהתקשורת אומרת שיש אנשים בתקשורת שאומרים שאין אישורים, הם משקרים והפרקליטות צודקת. אז קודם כל בוא נגיד את העובדות. אין אישורים, ועכשיו מה אתה חושב שיקרה? טוב, קודם כל קצת התבלבלתם, וגם תראו העובדות שלכם הוא לא מדויק. אם אתם רוצים לשמוע את הדברים כפי שאני מבין אותם, אני אשמח לפרט. בית המשפט הוא שיחליט כמובן, וכולנו כופרים להחלטותו, ואני גם לא מעריך שתהיה עתירה לבגץ אם בית המשפט יחליט, זו החלטת ביניים בהליך פלילי, והיא תהיה, בית המשפט, הפרקליטות תציית, כך אני מעריך. אבל המהות, כל מה שאתם מתארים, פשוט רחוק מתיאור המציאות ומתיאור המהות. המהות היא בדיוק הפוכה. המהות היא שההליכים האלה מראשיתם לובו בצמידות, אולי אפילו יותר מדי גדולה, על ידי היועץ המשפטי לממשלה, ישיבות התקיימו אצלו עד אינסוף. למרבה האירוניה, הדברים האלה לא תועדו כמו שצריך. זה נכון, ועל כך הביקורת. אפשר לבקר את זה ולומר שבאמת בדברים רציניים כאלה צריך להתעד יותר טוב. אבל היו ישיבות, פרוטוקולים של ישיבות, שבהם עודכן היועץ המשפטי לממשלה בכל פרט מהחקירות האלה. למה אני אומר את זה? משום שהחקירות החלו כחקירות אחרות בכלל. אחת החלה כחקירה נגד בזק, ברשות ניירות ערך, ורק אז עלו חשדות נגד ראש הממשלה. אחת התחילה כחקירה נגד פילבר, ואז
עברו לגד ראש הממשלה. עכשיו, כשהמשטרה ביקשה לעבור לחקירה לראש נגד ראש הממשלה, היועץ לא אישר זאת. הוא אמר, בוא נעשה בדיקה קודם כל. ורק אחרי תהליך בדיקה, הוא אישר לנו לעבור למעלה של חקירה. סליחה, אדוני. היה פה תהליך עקב בצד הגודל. רק שנייה, היה פה תהליך עקב בצד הגודל. אבל אתה לא מדייק בלוחות הזמנים, כי אנחנו לא מדברים על תיק 4,000. קח לדוגמה את תיק 1,200. עד כמה שידוע לי משטרת... לא, אז בית המשפט היום שאל רק לגבי תיק 4,000. ותיק 1,200 הוא מקבל? בית המשפט היום שאל רק לגבי תיק 4,000. אוקיי, ואתה אומר שתיק 1,200, האישורים ניתנו כיאות? הרי לפי אפילו... קודם כל, בית משפט הוא שיחליט. בית משפט הוא שיחליט. לא, אני שואל אותך. ויכול שבית משפט יפסוק. אני מתרשם שמהותית, ממה שאני רואה, אני לא הייתי שם בחדרים, ממה שאני מתרשם מהותית, היועץ פה ליווה עקב בצד אגודל את הדברים, ושום דבר לא נעשה בלי הסכמתו. אבל השאלה לא הייתה אם היועץ ליווה. לא, לא, אבל אין, אתה ממציא, סליחה, סליחה. יש פרישת הסכמה, אין ליווי, לא ראיתי בחוק יפה. רגע, אבל אני רוצה לעבור, עורך דין פנינת ינאי, ברשותך, אם את רוצה להתייחס לדבריו של עורך דין שפר. אני שומעת את מה שעורך דין שפר אומר, והדברים שלו הם נכונים מאוד ברמה התיאורטית, אבל מי שלא ניהל תיקי ענק כמו התיקים האלה, מול היחידה החוקרת הזאת, פשוט לא מבין את הנתיבים האלה שהמשטרה ניצלה. אף אחד לא חושד שהיועץ המשפטי לממשלה לא היה נותן אישור לדבר הזה. אנחנו חושבים שהיועץ המשפטי לממשלה היה מלא במוטיבציה, במוטיבציית יתר לתיקים הללו. מוטיבציית יתר? אבל בעיניי, אני ניהלתי תיק 4,000 ואני מכירה את התיק, ואני חושבת שזה לא תיק שמגישים לבית משפט. אבל זה לא העניין. הסיפור הוא שברגע שיש אישור של היועץ המשפטי לממשלה, אז מקבלים פה תמונה אחרת לחלוטין בחקירה. האישור הזה אמור להיות לרדת לפרטים. מי האדם שיכול לפתוח את המיילים? מי האדם שיכול לראות במה מדובר? איזה דרגה? כמה אנשים באיזה קבוצה יכולים לפתוח את המיילים? בעצם השאירו פה חלל ריק למשטרה. שזה לא בתחבולות תעשה לך מלחמה, המשטרה לא פעם חוטאת, ואם אנחנו נלך לתיק הזה באופן ספציפי, בואו נראה מה קרה עם ניר חפץ. כן, מה אבל... המשטרה עשתה, כן אישור, הדין, לא אישור, עורך הדין ינאי. דבר נורא, שאני לא יכולה להיכנס לפרטים מכיוון שמדובר היה, יש צו איסור פרסום. אבל ברגע שאין אישור, אין בעל הבית לעניין הזה, החוקרים יכולים לעשות מה שהם רוצים, וכל שוטר יכול להציץ במציצנות לתוך מיילים של ראש מדינה. זה לא שאנחנו חושבים שאולי כן. היועץ המשפטי לממשלה לא היה נותן אישור, היה נותן אישור כנראה. אז אני כן רוצה לשאול אתכם. אבל בעצם זה שעשו את זה ללא כן. הסרטיפיקט הזה, בעצם אפשרו הפקרות כן. בבדיקה כן. של ראש ממשלה. עורך הדין שפר, עורך הדין שפר, לפני שאנחנו נכנסים בכל זאת לפרוצדורה ולחקירת המשטרה, החוק קובע שצריך הסכמה צריכה להיות אפריורי. החוק איננו דורש אישור לכל פעולת חקירה. אבל רגע, מה אתה אומר? רגע, אני רוצה להבין. לעצם הפתיחה... יש פה חדירה לפרטיות. לימור מבקש לשאול שאלה. עורך הדין שפר, כן. עורך הדין שפר, אני רוצה כן לשאול אותך, החוק קובע שצריכה להיות הסכמה אפריורית. זה מאוד פשוט, כן או לא, הייתה הסכמה אפריורית לפתיחת חקירה. לא איך זה התגלגל, רגע, לא איך זה התגלגל, ולא האם הוא היה בקשר אחרי שהתקיימה החקירה. אני עונה לך, הייתה וגם הייתה. מה שהם מנסים לטעון כאן, שצריך אישור בכתב לכל פעולת חקירה בנפרד, לא פעולת חקירה בנפרד, זה איננו מבוסס בחוק. לפתוח מיילים של ראש ממשלה מכהן, לא צריך אישור. בגלל זה, בוא נשמע מה בית משפט יגיד לזה. החוק קובע שצריך הסכמה על עצם פתיחה בחקירה. אבל אדוני, עורך דין שפר, תסלח לי, חדירה למיילים של ראש מדינה, על מה אתה מדבר, עורך דין שפר? לגבי תיק 2000, אני אומר לכם, יש שם הקלטת סתר. בית משפט ידע שיש אישור של היועץ המשפטי לממשלה, זה ההבדל בין אזרח לבין ראש ממשלה. חברים, לא צריך אישור על כל פעולות חקירה. עובדה שליאת בן אריה היום. עורך דין שפר, אז למה בית המשפט? בית המשפט המחוזי. אז עורך דין שפר, אז למה? אני אלך איתך. אם אתה צודק, ובאמת לא צריך אישור בכתב, מדוע בית המשפט ביקש אישורים בכתב, ומדוע לא יסתפק בתצהיר? כי הוא אומר לעצמו, אתה יודע, יבוא הראל סגל, שהוא באמת, הוא אידיוט ואידיוט, עדל באלפי מנשה, לא חכם כמוכם המשפטנים, אבל הוא יגיד, שמע, לי לא מתאים אישור רטרואקטיבי אחרי 4 שנים, יגיד, כן, כן, נתתי אישור, אישור ואישור. אני רוצה לראות, זה ראש הממשלה שאני הלכתי להצביע, אני ועוד 1,300,000 איש, ואנחנו רוצים לראות שאם אתם פותחים בחקירה, רועדות לכם הידיים, ואתם מנומקים, וזה כתוב. לא אחרי זה יבואו ויגידו לי,
כן, אישרתי לכם. אתה מבין את הבעייתיות בזה? כל הדרמה ש... לא, זה דרמה, נכון. דרמה, באמת, ארבע מערכות בחירות זה דרמה. היא מופרכת, משום שמה שקרה פה הוא הפוך. מה שקרה פה שהיה דיון אצל היועץ המשפטי לממשלה, והוא לא אישר לפתוח בחקירה. הוא אמר להם, אנחנו עוברים רק לבדיקה. מתי היה הדיון הזה? יקבלו עוד נתונים, אז נתן את הסכמתו. אלו פרוטוקולים שצורפו לבית המשפט, הם לא מתעדים בצורה מספקת. בית המשפט העיר על כך, זכותו של בית המשפט להעיר על כך, זכותו גם של בית המשפט להגיד, זה לא מספיק. אני רוצה במילה אחת, שנייה, משפט סיום של פנינה. ואני לא מקבל את זכותו להגיד את זה, אני אקבל בהכנעה את היציגה של בית המשפט. אי אפשר להגן על רשות אכיפת החוק בכל מחיר. יש רגעים שהיא טועה והיא טעתה. לא, מה לעשות? מהותית, היועץ קיים כאן עשרות דיונים, מהותית לא נדרש שהוא יאשר כל פעולת חקירה בנפרד. זה עיוות טוטלי של החוק. זה לא כל פעולת חקירה, דיברו על פעולות הסייבר של חדירה לתוך מיילים של ראש ממשלה, בוודאי שכן. אתה טועה? בית משפט צריך לאשר אותם. אתה טועה? אוקיי. האם אנחנו נדע בקרוב, אני מניח את החלטת... כי בית המשפט החליט. נכון, אנחנו נדע ואנחנו ננהל, אתה יודע, בערוץ הזה אנחנו... נרכין ראשנו בפני החלטת בית המשפט. כולנו נרכין את ראשנו בפני החלטת בית משפט, אבל אנחנו גם נוכל לבקר אותה, אתה יודע, גם אתם וגם אנחנו. כי אנחנו במדינה דמוקרטית, ברוך השם בינתיים. עורך דין שפר, עורך דין פנינת ינאי, תודה רבה לכם. יוסי, מילה שלך לסיום. כן, האמת שעורך דין שפר פשוט לא ראה את התיעוד של מה שנאמר בדיון היום. זה מפריך את כל מה שהוא אמר. אם מקשיבים לשיח שהיה בין שני השופטים, לא נקריא את זה, לא נראה את הצופים. בעצם השופט ברעם. בהתחלה השופט ברעם אמר לכאורה, אבל אפשר להסתפק בתזכיר שאולי את זה למפרע, כי הוא חשב שבאמת התיעוד משקף את כל מה שהיה. אחרי זה פתאום הוא קולט שגם אין חפיפה. אז הוא שואל, אם במזכה יועץ מפנה לפרוטוקולים והתיעוד אינו משקף את מה שהוא אמר, מה המשמעות של האמירה? ואז בן ארי אומרת, תראו, באופן עקרוני, האישורים נמצאים שם. ואז היא שואלת את השופטת, רגע, ואם זה לא נמצא, מה המשמעות? ואז התחילה בפלפול שלם, זה לא ככה. כן, למילה לסיום. שורה התחתונה היא, אין אישורים. אין אישורים. אנחנו עכשיו סיימנו את החלק המשפטי, אנחנו נעסוק בזה יום-יום. אל תדאגו, ניתן לכם מהדבר הזה, זה האירוע המשמעותי ביותר בתולדות המשפט במדינת ישראל. עכשיו, סקר מנדטים, בואו נראה איך זה השפיע. סקר ערוץ 20. אילו הבחירות לכנסת היו מתקיימות היום, לאיזו מפלגה הייתם מצביעים? במקום הראשון הליכוד עם 31 מנדטים, במקום השני יש עתיד עם 18, תקווה חדשה בראשות גדעון סער מקבלת 11 מנדטים, ימינה והרשימה המשותפת מקבלות 10 מנדטים כל אחת, ש"ס עם 8, יהדות התורה עם 7 מנדטים, ישראל ביתנו והעבודה עם 6 מנדטים כל אחת, כחול לבן עם 5 בלבד, מרץ והציונות הדתית מקבלות 4 מנדטים כל אחת. לא עברו את אחוז החסימה, הכלכלית החדשה בראשות ירון זליחה עם 1.6% מהקולות. רם של מנסור אבס עם 1.3%. מי לדעתכם המועמד המתאים ביותר לכהן כראש הממשלה? במקום הראשון בנימין נתניהו עם 46% מקולות בעלי הדעה. יאיר לפיד במקום השני עם 25%, גדעון סער עם 16%, נפתלי בנט עם 8%, ובני גנץ במקום האחרון עם 5% בלבד. בחלוקה למפלגות, מה שיעור הנשאלים שבטוחים שיגיעו להצביע? במקום הראשון ש"ס עם 80% מכלל מצביעה שבטוחים שיגיעו לקלפי, מרץ עם 77%, העבודה עם 75%, יש עתיד וגם תקווה חדשה עם 67% כל אחת, כחול לבן עם 63, הרשימה המשותפת עם 56, וכך גם הכלכלית שכרגע לא עוברת את אחוז החסימה. ישראל ביתנו עם 55%, יהדות התורה עם 54%, הליכוד עם 53% בלבד, שימו לב, ימינה רק עם 44%, והציונות הדתית עם 31%. חותמת את הרשימה רע"מ של מנסור עבאס, שאינה עוברת כרגע את אחוז החסימה, עם 29%. ומצב עלינו פרשננו הפוליטי יעקב ברדוגו, מהבימה בתל אביב, אהלן יעקב. ערב טוב, יעקב. ערב טוב, ירל. תשמע, יש פה שני דברים משמעותיים בסקר. אחד, כמובן, תמונת המנדטים, והדבר השני, אחוזי הצבעה שישפיעו על תמונת המנדטים. איך אתה רואה את הנתונים? נתחיל קודם כל במה שנקרא באחוזי הצבעה. אנחנו רואים שגוש רק לו נתניהו, יש לו מה שנקרא מוטיבציית יתר כדי להגיע להצביע. זה לא דבר חדש.
מוטיבציית היתר הזו נראתה לאור שלוש מערכות הבחירות האחרונות. זו מוטיבציית יתר שצריכה להדיג מאוד את הליכוד ואת מצביעי הימין. ראיתי שגם ימינה היא נמצאת שם. ואז מפה אני אקח אותך לעוד מקום אחד. אנחנו מזהים שגדעון סער נמצא על מלא מלא בצד השמאלי של המפה, גם במוטיבציית היתר. אם לימינה ראיתי בערך 40% כן. מוטיבציה להגיע להצביע, לגדעון סער ב-70%. אז אנחנו רואים פה שגדעון סער השלים את המהלך של המעבר שלו מצד ימין לצד שמאל, עשה את זה בריצה מהירה יותר מאשר אהוד אולמרט וציפי לבני. היום הוא נמצא שם, ולכן כשהוא מזהה שמאגר המצביעים שלו הוא מאגר מצביעים שכל כולו מכת רק לא נתניהו, הוא מגביר את המלחמה. כרגע הוא מכוון אותה לנפתלי בנט, מנסה לדרוש ממנו את הבידול בשאלה למי תצביע, האם אתה תלך עם נתניהו, עושה נגדו קמפיין די אגרסיבי. אני אתן פה מאמר מוסגר לפני שאני אמשיך במספרים. גם בימינה הכינו מערב, או הכינו קמפיין נגדי שמדבר על האנגלית של גדעון סער, מדבר על הדמות שלו שנתפסת על פי המחקרים שלהם, כתקשיב טוב, פקיד שומה. פקיד שומה זה מה שמצמידים לו. אגב, המפלגה מסרבת להתראיין פה אצלי במהדורה, קיבלנו סירוף, אבל אני רואה פה מגמה שגם אני דיברתי עליה. אתה לא יחיד, אראל, גם בגלי צהל, הם מסרבים להגיע, והם יודעים למה. משאשה ביטון עד זאב אלקין, שהתהפך לפני חודש וחצי, דיבר אצלי כולו נופת צופים על משפט נתניהו וכמה הוא היה הולך להופיע שם, והיום הוא פשוט טינף, דיבר. כן, שמעתי אותו, זה היה מביך. בשפה של בלפור לא דיברו כך. תשמע, אבל אנחנו רואים את המגמה והיא ברורה, לפחות לפי הסקר הזה. יאיר לפיד, המנדטים שחנו אצל בנט עברו לסער, חוזרים ללפיד, ולפיד מתעצם, הוא הופך להיות בעצם יוצא ראש חץ במחנה הרק לא ביבי. אני חושב שמבחינת הליכוד, אם אנחנו מנתחים את זה, זה נוח יותר מאשר המאבק בבנט ובסער. שיש את לפיד שם חזק. בהחלט. המיצוב של יאיר לפיד כראש מחנה רק לא נתניהו, הוא ממצב את נתניהו בעמדה נוחה יותר. אני חושב, לפי מה שאני רואה, קמפיין הליכוד הולך להיות קמפיין מאוד, מה שנקרא, רך, מאוד מחבק, מאוד מאחד, כי לנתניהו יש יכולות יתר בעניין הזה. הוא הביא את הסכמי השלום, כרגע עם כל ענייני התחלואה הוא נלחם טוב יותר מאשר האחרים בעניין הקורונה. אנחנו רואים את הדרמות שהיועץ המשפטי עושה בממשלה. פה דרך אגב אני חושב שהליכוד ונתניהו עושים שגיאה חמורה. הם לא מביאים חוות דעת נגדית לחוות דעת ההזויה שאביחי מנדלבליט הביא אתמול לממשלה. ושיקר לגביה, צריך להגיד, ושיקר לגביה, כי הוא טען שהיא כבר קיימת, היא רק אתמול נחתמה, כן. אמר לא אמת לישיבת ממשלה, נתפס בכלכלתו, משתף פעולה עם מה שנקרא בני גנץ ושרת הצימרים, פרקש הכהן, אבל אני אקח אותך לעוד דבר אחד, הוא גם נגוע בעניין, הוא פוחד שמה תהיה הצבעה, כדי להדיח אותו מתפקידו. אומרת, כל החוות דעת הזו לגבי הפריטטיות לא נקייה מנגיעה אישית שלו, ולכן הליכוד צריך להיערך, להביא חוות דעת של עורכי דין גדולים, להציב אותה מול מנדלבליט, ואתה יודע מה? גם לפטר. ברדוג, משפט אחד בכל זאת על הסיכוי להרכיב פה ממשלת ימין על מלא, כמו שאנחנו מדברים. כן, המנדטים מתחילים להסתכל ל-61, עד כמה אתה חושב שהמקום של ימינה בגוש הימין הוא אכן מובטח? תראי, ימינה היא סיפור מעניין. צריך להודות באומץ שנפתלי בנט נוקט פה באיזשהו, מה שנקרא, אסטרטגיה ראויה להערכה. הוא לא שולל את נתניהו, הוא תוקף את נתניהו, ואין מה לעשות, נתניהו קנה את זה בזכות, בעצם זה שהוא הוציא אותו מגוש הימין, אבל, וזה אבל מאוד גדול, גודלה של ימינה ישפיע על התוצאה שלה. אני כמעט בטוח שאם ימינה תהיה המשלימה ל-61 לגוש הימין,
היא תדע לעשות מסע ומתן קשוח ולדרוש את המגיע לה, וגם לדרוש ריבית דריבית על הסילוק שלה מהמחנה קודם, אבל היא תהיה בגוש כן. הימין, ולפי דעתי בזכות. להפך זה יהיה, ולהפך, את הלהפך אנחנו נדבר בפעם הבאה, כי אומרים לי פה באוזניות שאנחנו חייבים לחתוך כאילו מבחינת, מבחינת זה, אבל הדברים ברורים, יעקב ברדוגו. פעם הבא תביא אותי ליותר זמן, הראה לי, רצתם אותי מצפון לדרום, לא, אני מבין לכם. לא, כולם רואים איזה, אותך יפה עכשיו, מו איזה חתיך אתה בטלוויזיה. וגם היה כאילו ראית את הדיון הקודם, שמעת לא יכול להתחרות בך, אראל, בך ביופי שלך, אני לא יכול להתראות, ערב טוב. נשמה, נשמה, תודה, ואני חושב שהדברים ברורים. הסקר הזה טוב מאוד לימין, אנחנו נצא להפסקת פרסומות. חזרנו עוד כמה שאריות של העניין הפוליטי, לימור. לא, אני אגיד רק עוד כמה דברים לגבי משהו שחוזרים עליו כל הזמן בתקשורת, על התאמה לראשות ממשלה, נכון? מה כולם חושבים? מי הבא בתור בהתאמה לראשות ממשלה אחרי נתניהו? גדעון סער. נכון, אבל מה אנחנו רואים אם אתה מסתכל לעומק לתוך הסקרים? אתה רואה את הדבר הבא. בתוך, בקרב מצביעי הימין, נתניהו נמצא בשיעור של מעל 60% או 70% תלוי ממי הוא עומד, אחריו נמצא נפתלי בנט, ורק אחריו גדעון סער. בקרב מצביעי השמאל, הראשון הוא יאיר לפיד, ואחר כך גדעון סער. כלומר, הם עושים פה הנושא תודעה. התאמה לראשות הממשלה בקרב מצביעי השמאל, כן, גדעון סער מוביל על נתניהו ועל בנט. בקרב מצביעי הימין הוא במקום השלישי. כן, זאת אומרת שזה צריך להכניס את להכניס את הרובריקה הזאת גם. בקרב איזה מצביעים? אתה שאלה היא לאיזה גוש אתה שייך לסוף? כרגע הוא שייך לגוש ה-11 מנדטים. והוא התחיל ב-22, 23. לא, לגוש הרק לא ביבי. ועד שהוא לא יבוא להתראיין פה, לדעתי זה עוד יחתך ויחתך. אבל עכשיו, במעבר חד, מעבר חד מאוד, בסוף השבוע האחרון פרסם קלמן ליבסקינד, העיתונאי קלמן ליבסקינד במעריב, ידידי, כתבה לדעתי מזעזעת על הגונה של 30 שנה שמסורבת גט, שנדרשת לשלם כסף כדי להשתחרר מהשבי הזה. היא נמצאת איתנו באולפן אחר, אנחנו מיד נדבר איתה, שרה שמבדוי, אבל הפרקליט של העורך דינה, נמצא פה עורך דין נתנאל עובד, שהוא גם עורך דין בהשכלתו המשפטית, וגם רב בהשכלתו הרבנית, ורב ישוב, כך שהוא מכיר את האירועים מכל הכיוונים. תן לנו בקליפת אגוז את הסיפור. מדובר באישה שהגיעה אלינו לפני חצי שנה. מדובר בהליך ארוך, התחיל ב-82 בנישואיה. בשנת 92 היא החליטה שהיא רוצה לשים קץ לאותם נישואים, אבל זה לא צלח בידה. משום מה זה לא צלח בידה, לא בגלל שהיא לא רוצה, לא בגלל שגם הבעל שלה לא רוצה, אלא זה בגלל שלבית הדין מנהל פה מערכה מול בתי המשפט על מאבק סמכויות. כלומר, מי חזק, מי יותר, מי חשוב יותר, בית הדין הרבני או בית המשפט המחוזי? בית המשפט לעניין המשפחה. בדיוק, יש פה מאבק ארוך מאוד על גבם של המדיינים. מאז בג"ץ סימה אמיר בשנת 2006, אנחנו עדים לדיינים שמנסים בכל הכוח, בכל מיני המצאות של פסיקות, מכל מיני הלכות שונות, כדי להשיב בחזרה את הכוח שנגזל. אבל תסביר איך זה מתבטא בדיוק הדבר הזה. מאוד פשוט, זה מאוד פשוט. הדיינים מצאו איזושהי הלכה של אחד הפוסקים, שהם נשענים עליו, שוט המערשדם, הם נשענים עליו כדי לומר שכל בעל דין שרוצה יכול לומר, הדין שקיבלתי הוא לא דין הגון, ואני מבקש להביא את זה לבית הדין מחדש. וככה למעשה זה הולך רק בכיוון אחד, מבית המשפט לבית הדין, ובית הדין הופך לערכאת ערעור על בית המשפט. על בית המשפט לענייני משפחה. ממש ככה, במקרה שלנו, כן. בית הדין הוא ערכאת ערעור לכל דבר. אבל בית הדין לא רואה את טובת האישה, לא רואה את טובת היהדות, את טובת... את המעמד שלו עצמו, אבל בסוף זה יחזור אליו כמו על בומרנג, אז מה... זה נכון, ולכן אנחנו נמשיך הלאה. אם נצטרך, אנחנו גם נגיע לבג"ץ, אני מקווה שלא נצטרך. אבל מה שעושה פה בית הדין, הוא פשוט לוקח את המדיינים ומשחק איתם כמו כלי. 30 שנה אנחנו 30 מדברים. 30 שנה, אישה עגונה 30 שנה, אתם תכף תשמעו אותה. ואגב, ומה זה המיליון שקל שזה ישחרר אותה? הרי ברור לכל בר דעת שלאף אדם מיליון שקל בכיס כדי לשלם. מה גם שהמיליון שקל האלה היא קיבלה אותם בצדק, בבית משפט. כן. האבסורד שבדבר הזה שבית הדין שולח אותם לערכאה שמחוץ לבית המשפט.
כן. זה עצוב לי, אני כאדם מאמין, כאדם, גם אני חובש כיפה לשמוע את הדברים האלה. שלום לך, שרה. שלום, שלום, כן. אז זה באמת מסכת ייסורים ארוכה. נכון. זה עצוב, נכון. ועצוב, אבל מעבר לעצוב, את מצליחה להבין את, להבין את, את המלכודת הזו שנקלט לתוכה? לא, ממש קשה מאוד מאוד. אני, אין לי מושג איך רבנים סוגלים כל כך להתעלל באישה. עשר שנים אני עודף. מה זה? כמה פעמים לאורך כל התקופה הזאת פנית? הרי היו יותר מפנייה אחת, כמה וכמה פניות לכמה גורמים. כמה פעמים היית צריכה לנסות לספר את הסיפור ולבקש את הסעד ולעבור את אותו דבר? זה אין ספור, אין סוף, אין ספור למקמה שאני הייתי קשה קצת לדבר. הייתי ברבנים כבר הרבה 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 זמן, ואני הייתי מאוכזבת מאוד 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 מהם. כל כך הרבה פעמים שהם דחו אותי ודחו אותי ושלחו אותי מרב אחד לשני. היו מקרים שהרגשת שכן מקבלים את הצד שלך וכן מנסים לעזור? לא, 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 לא. מתי שאני הגעתי לשם, כל דיון זה היה לצידו. כאילו, תלכי לרב הזה, לרב הזה, מה שהוא רצה ומה שהוא ביקש, את זה הם נתנו לו. אף פעם הם לא התחשבו בי. כאילו שאני... קיר, לא יודעת, אבן, לא יודעת, לא, לא התייחסו אליי בכלל, כאילו שאני לא עומדת פה בכלל. הכל הם באו לקראתו כל הזמן. אבל בעצם, אם אני מבין נכון, גברתי, זה כאילו... 30 שנה לחכות לגט... ולחיות עם אותו בן אדם בעצם כל התקופה הזאת, אני מבינה נכון. שמה? לחיות עם אותו סרבן גט. לא ביחד, אבל כאילו, אבל כאילו בתוך... בצל האירוע. בצל האירוע, אז איך מתמודדים עם דבר כזה? איך מצליחים כאילו בעצם לחיות את החיי היום-יום? זה... קדוש ברוך הוא נתן לי את הכוחות האלה. זה רק בזכות האמונה שבי, ואני יודעת שהרבנו שלום זה הגזרה וזה נגזר עליי, קיבלתי את זה באהבה. כי את אישה דתית, כי אני אומר... אני חרדית, נכון. את אישה חרדית, כלומר יש פה מעבר לזה. מילא היינו מדברים פה עם אדם חילוני, היה יכול... הרי את חלק, את מקבלת את התפיסות ההלכתיות, את מקבלת את ה... את מקבלת את הסמכות בית הדין. ושפנית אליהם פעם, כאילו, אני אישה דתי, למה אתם עושים לי את זה? זה שכואב לי, זה שעצוב לי. שאלי, מי אני הולכת? אני הולכת לרבנים, אנשים חרדים משלנו, למה אתם ככה מזלזלים באישה? ומה עם אנשים... לא מתחשבים בה. מה עם מכרים, חברים, משפחה, אנשים שנניח אין להם עכשיו סמכות של בית דין, איך הם מגיבים לסיפור שלך? הם גם עצובים מאוד, הם לא מבינים איך אפשר ככה להתעלל בי, הם באמת לא מבינים את זה. עורך דין עובד, תגיד לי, מה עוד ניתן לעשות? מה הצעדים הבאים שאתם מתכוונים לעשות? קודם כל אני חייב לציין שבית הדין לא משתמש בשום סמכות שיש לו כדי לכפות. כן. אף על פי שהוא קיבל את האישור מבית הדין הגדול. כלומר, הוא יכול להשתמש בסעיף 2 לחוק בתי הדין הרבניים ולכפות עליו ממאסר והלאה. הוא גם יכול להשתמש בהלכה. למה הוא לא עושה את זה? הוא לא עושה את זה, כשהוא פעם הוא מנהל מלחמה עם בית המשפט על גבה של אותה אישה ששמרנו עכשיו. כלומר, זה שהיא הלכה לבית משפט וטבעה, כן, פיצויי נזיקין, כן. זה מה שגרם להם... הרי הלכת אל ההרכאות החילוניות, ההרכאות של המדינה, נכון. אז עכשיו אנחנו את התשובה אנחנו נותנים בבית הדין הרבני. היא קיבלה עונש מעצר. גם אתה אדם דתי, אישה חרדית, אנחנו, זה נכון. איך אתה חי עם זה? מאוד קשה. אתה כאילו, זה התקלות ראשונה שלך עם כזה אירוע? לא, כזה... כזה אירוע ודאי שזה חריג. זה 30 שנה. זה חריג. זה גומר את החיים הדבר הזה. ועוד אישה חרדית, אישה חילונית, אתה יודע, אז אומרת לבית הדין, אז אני לא... שוב, היא לא תקיים, אבל היא כלואה ממש... זה כלא. בדיוק. מה שקרה פה עכשיו זה היפוך הדברים. במקום שהבעל יושב בכלא, האישה הזאת 30 שנה יושבת בכלא במאסר. כיוון שבית הדין ראה שהיא נוקטת עמדה. אבל זה לא קורה, צריך להגיד את זה ביושר, זה לא קורה רק כלפי נשים שפנו
לערכאות, נקרא להן חילוניות, נכון? זאת אומרת, זה משהו שקורה הרבה, לא שומעים עליו מספיק ולא נלחמים בו מספיק. לא, אבל יכול להיות שזה דורשת באמת את רעיונות, את תליות הגט וכולי, לפני הניסויים, זה רק מחזק את שזה נכון הלכתית וזה מותר הלכתית. ושרה, תשמעי, אנחנו כן. מכאן יכולים לאחל לך, באמת, הכתבה נגעה לליבי, הסיפור שלך נגע לליבי, זה בלתי נתפס בין הגיהנום הזה שעובר עלייך, זה מעשה עוול, ואני רק יכול לאחל לך, בעזרת השם, יתברך שתחולצי מתוך הכלא הזה שאת נתונה בו 30 שנה. אמן, אמן, תודה, אמן, אמן. טוב, זהו, בנושא הזה, עורך דין... נתי, נתי עובד, הוא גם רב. אגב, כשאתה רב, כשאתה נניח נותן, כשאתה תבוא בשבת משפטים, אגב, שבת משפטים בושה שבת, אתה נניח, מה תגיד? מה אני אגיד? לפעמים לומדים על דרך השלילה, לא רק על דרך החיוב. כן. גם על דרך השלילה לומדים. גם על דרך השלילה. תודה רבה לך. תודה. עכשיו אנחנו הולכים לעניין שאת קצת יותר בקיאה בו, לקורונה. ואנחנו מצרפים לשיחה את דוקטור יאן מיסקין, מומחה למחלות זיהומיות, מנהל חמ"ל קורונה, מחוז ירושלים בכללית. שלום אדוני. שלום, בערב טוב. טוב, קודם כל תמונת מצב, אנחנו שומעים שמערכת החינוך לא נפתחת, אנחנו שומעים... מאז דיווחו שהיא כן תיפתח, רק ביישובים צהובים וירוקים. צהובים וירוקים. וגם רק לגיל הרך. ואנחנו מבינים אבל שיש חשש גדול בקרב המומחים, למרות החיסונים, למרות שרואים איזושהי ירידה מקטסטרופה, למה בעצם? אנשים לא מבינים עד כמה היינו קרובים לקטסטרופה. זאת אומרת שנכנס הווריאנט הבריטי בסוף, באמצע דצמבר, שהוא היה על 0%, והיום הוא כבר 80-90%. הווריאנט הזה הרבה יותר מדביק, ופתאום ראינו נשים הרות, שלא ראינו שום סיכון להם במשך 10 חודשים, פתאום ראינו תחלואה גוברת אצלם. זאת אומרת שפה יש הדבקה יותר גבוהה, כמות הדבקה, ואולי גם מחלה יותר קשה. במקביל, היה לנו מרוץ לחסן את המבוגרים, את הבני 60 פלוס. ולמה בני 60 פלוס? כי 90% מהמתים הם בני 60 פלוס. נכון. ולקחנו את זה כיעד, ובואו נזכור שהתחלנו לחסן בערך ב-20 לדצמבר, ולקחנו לנו יעד עד סוף ינואר, להגיע ל-80%, 70-80% חיסון של האוכלוסייה הזאת, ונמנוע מהם תחלואה. הגענו ליעד הזה, נכון? הגענו ליעד הזה. הגענו ליעד הזה, ואז תגידו לי, אבל כל הכבוד, יעד, יעד, אבל עדיין אנחנו רואים מספרי C של אנשים... מאושפזים, חולים קשים, אז תבינו שכשקיבלנו את הנגיף הזה שהוא פי 1.5 מדביק, אולי פי 1.5 יותר קשה, אנחנו לא ראינו את העלייה המטורפת שהייתה צפויה אם לא היינו מחסנים באנשים בני 60 עד 90 שיושפזו. לא ראינו הכפלה, שזה מה שהיינו צריכים לראות, מה שראו במדינות שלא הספיקו לחסן. אמנם מי שהקשיב טוב, שמע שמי שנפטרים הם עדיין בני 70-90, כי הם נשארו בבית חולים. ובואו נזכור, כשאנחנו שומעים על ירידה במספר המאושפזים, החולים הקשים בבתי חולים, לאן הם הלכו? ברור לכולנו שהם לא כולם השתפר מצבם והלכו הביתה. כן. אז אנחנו יודעים באופן כללי שיש, שוב, גם צריך להגיד פה מילה על הסגר בהקשר הזה, נכון? כלומר, כל הזמן אומרים לנו, הסגר לא עבד, הסגר לא עבד, אבל לא, אי אפשר לשפוט את זה מנקודת המבט, כן, בדיעבד. אלמלא היינו עושים סגר, בהינתן נתוני התחלואה והווריאנט הבריטי, סביר להניח שהיינו במצב הרבה יותר גרוע. כלומר, קודם כל נעצרה פה חלק מסוים מהמגמה, במקביל לאותה תמונת חיסונים. אתה יכול להגיד לנו בכמה ירדה התחלואה בקרב בני ה-60 פלוס המחוסנים? אנחנו פשוט, קודם כל אני רוצה בהחלט, בהחלט, כאילו זה המשפט הבא שלי על הסגר, כל מי שחשב שזה לא עשה כלום, זה בהחלט עשה, זה נתן לנו, קנה לנו את 3 שבועות שהיינו צריכים כדי להספיק לחסן אותם. מה המספרים? המספרים הם שאנחנו רואים יותר ויותר בני 50 פלוס, עד 60-65, שהם היו הגל השני של החיסונים, ודווקא הם עכשיו מחכבים באשפוזים, אנחנו גם רואים יותר צעירים. אבל המספרים שעוד מעט יפורסמו, עשויים להושש את זה שהחיסון הזה עובד. הוא פשוט עובד. רגע, אמרת 50 פלוס היו מאושפזים בסבב הזה? כן, כן, לא מחוסנים, כאלה שלא התחסנו. כאלה שלא התחסנו, לא מחוסנים. לא.
ה-50 פלוס לא הספיקו להיכנס למעגל המתחסנים עדיין. ולכן בגל הזה אנחנו רואים פחות 60 פלוס, יותר 50 פלוס בקרב. דוקטור, וזו שאלה, השאלה אם באמת אתה, אנחנו עכשיו בעצם מדברים על הגילאים הצעירים. זאת אומרת, למה שבחור בין 25-26 שאל את עצמו, אתה יודע, הם חלקם, אני לא מדבר על אלה שניזונים מתעמולת פייק ומקונספירציות, אבל אומר, אני בריא, אני אעבור את זה, אני אדבק ואלך. למה הוא גם צריך להתחסן? שאלה שוב, כאילו שאני הכנתי את השאלות. אני רוצה להגיד שאנחנו רואים גם תמותה ותחלואה קשה גם בקרב הקבוצה הזאת. אומנם פחות, אבל רואים את זה. ואנחנו רואים לא רק זה, שגם החיסון מונע. מונע את האשפוזים, מונע את ההסתבכות של האנשים. אין לנו היום תרופה ממש מדהימה, אנחנו מאוד מקווים שמה שהמציא ידינו פרופסור ארבר באיכילוב, שזה אכן ייתן פתרון חלקי, אבל זה לא יהיה פתרון קסם. אנשים שהגיעו עד לזה שהם צריכים את התרופה הזאת, מצבם רע מאוד. כן. ולכן אנחנו צופים, לא רק צופים לתחלואה, אבל בואו נזכור, אנחנו לא מצליחים לחסן 0-16, כן. כי אין לנו חיסון. החיסון כן. עוד לא אושר, ולא בשימוש בשום מקום בעולם, וגם אם אנחנו נרד ל-12, שזה קצה האוכלוסייה שהתחילו לחסן, עדיין יש הרבה מאוד אוכלוסייה שהם לא יחוסנו. זה דבר אחד. כן. דבר שני, היעילות של החיסון הוא 95% במקרה הטוב. מתוך 1,000 אנשים, 50 לא יחוסנו. כן, לא נחסן כן. את הבני, את הצעירים, הם ידביקו את ההורים שלהם. בדיוק, ואנחנו קוראים מכאן רבה. שוב, כמו כל יום, וגם רואים את זה אצלנו על הסטרייפ. לכו להתחסן. תודה רבה לדוקטור יאן מיסקין, מומחה למחלות זיהומיות, מנהל חמל קורונה, מחוז ירושלים בכללית. תודה לך, אדוני. תודה. ואני רק אגיד, אין דרך אחרת למגר מגפה מבלי להתחסן. יפה. רק להתחסן. רק לכו להתחסן. פרסומות. טוב, ריבונות, משילות בנגב, זה מילה גסה כנראה לא קיימת. תוך כדי אנחנו נראה עכשיו סרטונים על מה שקורה בנגב, ואנחנו נגיד שלום לאיתמר כהן, רב סרן במילואים, מחברי תנועת מחאת המילואים, די להפקרות בצאלים, בסוף השבוע האחרון, ממש כאילו, גם כניסה, גניבת ציוד, השלכת רימון. ומצלמים את הכל, שזה... והכל מצולם, והחיילים עומדים שם לא כמו ימין. קונוסים, ואני לא מאשים אותם, כי הם מפחדים מהשלכות. איתמר, שומע אותנו? ערב טוב, ערב טוב. מה כן, שלכם? כן, מה, האירועים הולכים ומצטברים. כן, אנחנו מדברים פה על משהו שהולך ומדרדר עם השנים, אנחנו מדברים פה עוד מהימים שאני זוכר את עצמי כטירון, אני זוכר את התופעה הזאת הולכת וגוברת, ועכשיו זה הגיע למדרגה באמת שכבר אין לך לתאר. זאת אומרת, אני אמרת בקצרה את מה שהיו באירועים האחרונים, אבל אני טיפה... אריץ את זה, כן? כן? חודש וקצת, מינואר, מתחילת השנה, בשני לינואר, גניבה של 90,000 כדורים, 90,000, אנחנו מדברים פה על טון ארגזי פעולה. בשישי לינואר, אגב, הייתי שם, הייתי באותו לילה, נגנב רכב מחניון צאלים, ממש לעיני המצלמות, עם כל הגדרות ששמו שם, אבל דרך המלך הוא פשוט עבר, הרכב הותר אחרי זה בביר הדאג' על ידי איתורן. ב-17 לינואר נעצרו בדואים שזרקו אבנים בבסיס צאלים, זרקו אבנים, אנחנו לא מדברים רק על הגניבות. ב-20 בינואר נעצרו האימונים בגלל שבדואים מסתובבים, לא ברמה של 1-2, כמו שאתם רואים פה בתמונות, הם מסתובבים ממש כמו כנופיות, לא כמו בדיוק. בשלישי לפברואר, בחודש הזה, גניבה של אמצעים טכנולוגיים. אבל אתה קצין, אני שואל אותך שאלה, רגע, אתה קצין בצד. רגע, תן לי להריץ. בשביעי בפברואר, שזה אתמול, זרקו רימון הלם על חיילים. רגע, אבל מה ההנחיות? אין. כן. רימון הלם על חיילים. שנייה. אתמול אור אלר מפרסם עוד סרטונים של טרקטורונים, עכשיו ממש בשעה, שעתיים האחרונות, מרדף משטרתי של מישהו מהבזורה, הולך ומתגלגל לתוך בסיס נבטים, זאת אומרת, הוא בורח, נכנס כמו במערב הפרוע. אבל, אבל מה, הנה, מה הייתי שאלה. שאל אותך, לא, לימור, מה, כן. מה, אני שאלת דבר מאוד פשוט, מה בסוף ההנחיות שהצבא נותן לחיילים במקרים האלה? מה אתה אמור לעשות? אתה חייל, אתה עם נשק, אתה עומד וצופה בהם? מה ההנחיות? טוב, קודם כל, ההנחיות, ואם דיברו פעם על ירי באוויר, ואחרי זה ואחרי זה פה ואחרי זה שם, ואני בכוונה מדבר ככה בצורה שהיא לא ברורה,
כי גם אני עד היום לא יודע בדיוק מה ההנחיות, אפילו שאני אכפת לי וחושב על זה, והנה באתי ואני מדבר איתכם, עד היום אין הנחיות ברורות, ואני אגיד, מעבר לזה, גם אם ההנחיות היו ברורות, את חושבת שאיזשהו מילואימניק רוצה להתחיל את השבוע שלו בללכת ולתרום ולהשקיע ולהתאמן, ובסוף לסיים את השבוע הזה באיזה כתב אישום, או באיזה כן עשית, לא עשית. אפשר להאשים אותם. אפשר להאשים אותם. שמעת, זה בסוף הפחד, כן? מהעניין המשפטי. כן, הנה, כמו עכשיו אומרים ככה. הסיפור הזה ככה, הדיווח. רכב ובנו בני מיעוטים מהפזורה, בורח ממרדף משטרתי, מנצל שער שין ג' צפוני, פתוח, נכנס לתוך הבסיס, גלגלים מתפנצ'רים, נמלט בריצה, כרגע במרדף בתוך הבסיס, נתפס. זה דיווח. עכשיו, עכשיו אני אגיד לך משהו. אם החיילים האלה היו רואים חס וחלילה אונס בבסיס, אז הם מצפים מהם לעצור. מה אתה למד מזה? אתה למד שמדינת ישראל לא אכפת לה שגונבים נשק, לא אכפת לה שגונבים כדורים, לא אכפת לה שעושים עבירות, כי עובדה, אומרים לחיילים, אל תתערבו, אל תפעילו כוח כדי לעצור את הדבר הזה. מלמד מכאן שאולי צודקים חברי כנסת הערבים, שלצהל לא כל כך אכפת מהנשקים שלו, ומהחיילים שלו, ומהציוד שלו. אז אני אתן לך תזה אחרת. אבל רגע, אני רוצה לקרוא לפני זה תגובה דובר צהל, כי בכל זאת אנחנו עיתונות, כן? למרות שאנחנו ערוץ של פשיסטים, כמו שהוא אמר. מדובר צהל נמסר בתגובה. במהלך מתווכחים של כוח סעד גבעתי בשטח רש סמוך לבסיס שדה תימן בשבוע שעבר, זו הרכב חשוד שנסע סמוך לכוח מתאמן. הלוחמים שהתאמנו במתווכחים בצום הערב במהלכו החשודים השתיכו רימון הלם לעבר הכוח. הלוחמים פעלו בצורה מהירה וחדה ועצרו שלושה חשודים. בנוסף תפסו ציוד צבאי שהיה ברכבם, שכלל פרטי לבוש צבאי וכלי נשק וכולי וכולי. ונדגיש כי האירוע התרחש בשטח פתוח ולא בוצע פריצה. בנוסף האירוע דווח לזה, והחשודים הובאו למשטרת ישראל, וכולם עושים מאמץ כדי למנוע ולמגר והכל, והכל סבבה, והליבי יוצא לחיילים ולקצינים שצריכים להתמודד עם זה. איתמר כהן, תודה רבה. כן, מילה שלך. מילה אחרונה, התזה שלי זה שהחיילים מפחדים בדיוק מהסיפור המשפטי. ברור. זה בדיוק מאותו חייל הצבא מפחד. שזורקים עליו בקבוק תבערה והוא בורח ממנו, כי הוא יודע שאם הוא יירה, הוא יודע מה יהיה גורלו. כן. זו נקודה הבעיה. לא, אני חושב שבקבוק תבערה... זה הרבה יותר מאשר כל הצבא. לא, בקבוק תבערה הם יודעים. זה גם... יודעים לראות וזה. גם אם יש הנחיות בצבא, בסוף החיילים מפחדים אף אחד לא רוצה להסתבך אחרי זה עם תיק פלילי. שלום, מינון מגל. שלום. שלום. שלום, שלום. תשמע, מה קורה? מה קורה? תשים לב. מה? עכשיו תראה איזה יופי. איך הפרקליטות עובדת, כן? איך הפרקליטות עובדת? היום הם הוציאו לגיא פלג, ידיעה. ארנון מילצ'ן טלפן בשבוע שעבר בשוגג לחוקר מיחה, וחשב שהוא משוחח עם פרקליטו לשעבר עורך דין בועז בן צור, היום פרקליטו של נתניהו. הסיפור הזה... פרקליטו של השטן. כן, מדאיג מאוד את הטובים בתיק, ובכוונתם להקדים את עדות מילצ'ן מחשש להשפעות פסולות עליו. עכשיו, רגע, לא הבנתי. אסור לו לדבר, מותר לו לדבר. מה הוא דיבר? האם השוטר התחזה לעורך דין בועז בן צור וניסה לגרור אותו? זה גם שאלה. ועכשיו, למה אתם מקדימים? למה אתם מקדימים את תיק 1000? כי אתם יודעים שתיק 4000 קורס, אז אתם רוצים משהו בטוח. זה האמירה שלי. מה נשמע? אני כועס, אני עומד באנרגיה פסיכית. מה אתה רוצה? בסקר שהצגתם פה, גוש הימין האמוני, 61 מנדטים. אמן, בעזרת השם. אתה רואה? זה רק הולך ומשתפר. עכשיו, בגלל מה שקרה היום בבוקר, זה ימשיך לעלות. אתה תראה. ראית את התמונה? הסקרים במשך השבוע יעלו. איך הם עומדים שם? וכאילו, החללית התנתקה מחללית האם. זה שנאה יותר גרועה לדברים הכי... ובאו עם שלטים באנגלית וכל זה. והוא בא לבד, תפס את כל התמונות יותר מכל אלה ביחד. ראית? מה נשמע? מה שלומך? אני בסדר, ברוך השם. מה קורה לי, מורוש? בסדר, מה שלומך? אילונוש. בסדר. בטח, אצלנו כולם מוש. נכון. אילונוש, אילונוש, נימורוש. כי את יודעת למה כאן אנחנו מרוש? רגע ליטו, שלחה לנו. בסדר, חקי. רוצה להיות כאן. אתה גם היית יכול להיות עכשיו חק? מה אתה רוצה? לא רצית. מה זה לא רצית? די, די, די. טוב, אני אומר לכם מה זה, אוקיי. מה, אין מה יהיה בתוכנית וכן זה? לא יהיה נתניהו בתוכנית? יהיה נתניהו, יהיה קורונה, מה שגנץ עושה, השם ישמור. השם ישמור. וזה הרב אשרוב, ראית מה הוא עושה? אנחנו רוצים לטפל... אני אומר, כל אחד יתעסק במשהו טוב בו, באופן כללי, לא? אני גונב לך זמן עכשיו, אתה יודע, זה על חשבונך. אה, סבבה, אז תצא ל... טוב, זהו, אנחנו סיימנו, תודה ללימור סממיין דרש, תודה לינון מגל, תהיה אחרינו, אני אראל סגל, אנחנו נהיה גם מחר, ביי.